השיר הזה נפלא של דודו אהרון ביוטיפול. אנחנו נגיד שבת שלום לאחד יחיד ומיוחד, אופיר כהן. שבת שלום אופיר. שבת שלום, מה העניינים? הכל נפלא, איך אצלך? חג שמח. חג שמח. ברוך השם. איפה אנחנו תופסים אותך? כמו כל עם ישראל, לא יודע, מצות, אוכלים, ממנגלים, מתכוננים עכשיו לשבת. כמו כולם. אופיר, איפה אנחנו תופסים אותך בשעה כזאת של היום? בשעה כזאת שלנו תופסים אותי בדיוק בכניסה עכשיו לבית שלי. עכשיו חזרתי קצת בטיול בתל אביב עם חברה, קצת הלכנו לקנות דברים, קצת לבית, קצת לנו. עכשיו חוזר הביתה, מתכוננים לשבת. אוקיי, סינגל חדש שיצא לך לאחרונה, תנו לה, נכון? נכון, תנו לה, שאתה כתב והלחין ואפילו איבד נדר סולין, שהוא בעצם המנגן הראשון שלי בקריירה, שהיום הוא בימים אלה ממש עושה חייל, עובד באולפנים של נדר פיתון, ובהחלט הוא מפתק פה את הסחורה, שיר שאני, מי ששומע את השיר הזה יכול לשים לב שזה קצת שונה מהדברים האחרים שאני עשיתי. מי שמכיר אותי גם יודע שאני כותב ומלחין את השירים שלי, כמוך יודע. ופה אני מחליט לתת במה באמת לקרום מוכשר מאוד. וזה כיף, אני חושב שהוא מצליח לגרום לי גם להביא משהו אחר, צבע חדש. אפשר להזדהות, זה קצת יותר חפלה, יותר שכונה, יותר מזרחי הארדקור. ואני באמת אוהב את זה מאוד. איך ההתרגשות מהסינגל החדש שיצא? שוב, לא שומע? איך ההתרגשות מהסינגל החדש שיצא? אתה יודע, כל סינגל חדש זה התרגשות, זה כמו בייבי שלי. להוציא סינגל מכמוך, זה לא דבר שהוא פשוט. צריך הרבה עבודה, זה להיכנס לאולפנים, ונגנים, ומאסטרינג, והדפסה, ודפוס, ולינקטונים, וגרפיקה. זה כל שיר שיוצא זה סיפור בפני עצמו. ועבודה קשה, אבל בסופו של דבר מבחן התוצאה, כשאתה אוהב את זה, אז זה גורם לך לסיפוק. ואני שמח, אני מאוד מאוד אוהב את התוצאה, ואני מאוד מתרגש מהשיר הזה. וזה כיף גם, אתה יודע מה, שזה שיר שלא אני כתבתי והלחנתי לשם שינוי, זה כיף לי גם לשיר משהו שמישהו אחר כתב. אוקיי, מתי אמור לצאת האלבום החדש? אז זהו, בימים אלה אני ממש כבר חותם ונועל אותו. אני יכול לספר לך שבאלבום הזה יש שיתופי פעולה גם עם משה פרץ, גם עם יוסי בן דוד, גם עם מעבדים כמו אבי גוטמן, תמיר צור, נדב הסולין שהזכרתי, אלי קשת. בהחלט יהיה אלבום מאוד מאוד מעניין. יפה יפה, ויש לו כבר צפי ליציאה? אני מאמין שלקראת מאי, בעזרת השם, מאי-יוני, האלבום כבר יהיה בחנויות. אז כולנו תקווה כבר ומחכים לאלבום. ספר לנו קצת איפה ניתן לראות אותך מופיע. אז ככה, כולם מוזמנים להגיע להופעות. א', אפשר להתעדכן תמיד בדפי הפייסבוק וגם באתר הרשמי. ומי שמעתי לנו כרגע ובאמת רוצה להגיע להופעות מוזמן במוצאי שבת הקרוב. אני מופיע בעינרי ברחובות. ביום שני, ערב המימונה, מופיע במועדון הבאבלס. ביום חמישי הולכת להיות השקה גדולה ומתוקשרת בהזדמנות הזאת. אני רוצה להזמין את ביום וגם את המאזינים. ביום חמישי בשבוע הבא תהיה השקה גדולה ומתוקשרת לשיר הזה, לתנו לה, שבו יהיו מיטב האומנים בארץ, וזה יערך בקווינס ברחובות, שזה מועדון ממש גדול ומפואר במספר ענק, שם בכלל הולכת להיות חגיגה. ולכל מי שגר בדרום ומאזין לנו ורוצה גם להגיע, אז במוצאי שבת הבא, 30 לחודש, תארך עוד השקה גדולה במועדון הסגויה בתל אביב. ויש ברוך השם המון הופעות עתידיות קדימה. אתם מוזמנים להיכנס לדפי הפייסבוק, אנחנו מעדכנים מדי חודש, מדי שבוע, כל מה שקורה, גם על שירים חדשים, גם על שיתופי פעולה, גם על הופעות. בסדר, אתם מוזמנים להיכנס לדף הרשמי, לחוץ לייק, להצטרף, תקבלו את כל העדכונים. אופיר, מה אתה מאחל לעצמך? מה אני מאחל? אני חושב מה שכל אחד מאחל לעצמו. קודם כל שנהיה בריאים, שיהיה לנו טוב על הלב, שנשמח, שנעשה מוזיקה טובה, שנתרגש ממנה, שהקהל ימשיך להגיע ולפרגן. ובהזדמנות הזאת באמת אני רוצה להגיד תודה לכל הקהל והמאזינים שאני מרגיש את הפרגון ואת האהבה שלהם ביום יום. אז אני באמת רוצה להגיד להם כולם תודה רבה וחג שמח, ושזה לא דבר מובן מאליו, שאתם
זה נכון. ולסיום, אם תוכל לומר, גם אני הזמר אופיר כהן, מאזין לדי.ג'יי ערן אזולאי, רדיו מזרחית אורגינל. ברור שאני מאזין. אז גם אני, אופיר כהן, כאן איתכם, מאזין כל יום לדי.ג'יי ערן אזולאי, איתכם, שלכם תמיד. אופיר, המון המון תודה, ואגב, יש לך פה דש, אני רואה כאן דש במערכת הדשים מכפיר לוי. כפיר הגדול. כן. צד הגדול. כן. זהו. חם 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 לכולם, ותודה רבה לכולכם, ואוהב אתכם, שיהיה לכם חג שמח, ותמשיכו לעשות את מה שאתם יודעים הכי טוב שאתם יודעים, כמו שאתם יודעים, וזהו, יאללה, שיהיה בשורות טובות. אופיר, אנחנו נשמע עכשיו את הסינגל בכל הכוח, ולאחר מכן תנו לה, ונאחל לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך להצליח. תודה רבה, תודה לכם. אוהבים אותך. אוהב אתכם, דש, חג שמח. חג שמח, להתראות. ביי. השיר הזה נפלא של דודו אהרון ביוטיפול. אנחנו נגיד שבת שלום לאחד יחיד ומיוחד, אופיר כהן. שבת שלום אופיר. שבת שלום, מה העניינים? הכל נפלא, איך אצלך? חג שמח. חג שמח. ברוך השם. איפה אנחנו תופסים אותך? כמו כל עם ישראל, אתה יודע, מצות, אוכלים, ממנגלים, מתכוננים עכשיו לשבת. כמו כולם. אופיר, איפה אנחנו תופסים אותך בשעה כזאת של היום? בשעה כזאת שלנו תופסים אותי בדיוק בכניסה עכשיו לבית שלי. עכשיו חזרתי קצת מטיול בתל אביב עם חברה, קצת הלכנו לקנות דברים, קצת לבית, קצת לנו. עכשיו חוזר הביתה, מתכוננים לשבת. אוקיי, סינגל חדש שיצא לך לאחרונה, תנו לה, נכון? נכון, תנו לה, שאותו כתב והלחין ואפילו איבד נדב אזולין, שהוא בעצם הנגן הראשון שלי בקריירה, שהיום הוא בימים אלה ממש עושה חייל, עובד באולפנים של נדב ביטון, ובהחלט הוא מפתק פה את הסחורה, שיר שאני, מי ששומע את השיר הזה יכול לשים לב שזה קצת שונה מהדברים האחרים שאני עשיתי. מי שמכיר אותי גם בזה שאני כותב ומלחין את השירים שלי, כמוך יודע, ופה אני מחליט לתת במה באמת לקרום מוכשר מאוד, וזה כיף, אני חושב שהוא מצליח לגרום לי גם להביא משהו אחר, צבע חדש, אפשר לזהות, זה קצת יותר חפלה, יותר שכונה, יותר מזרחי הארדקור, ואני באמת אוהב את זה מאוד. איך ההתרגשות מהסינגל החדש שיצא? שוב, לא שומע? איך ההתרגשות מהסינגל החדש שיצא? אתה יודע, כל סינגל חדש זה התרגשות, זה כמו בייבי שלי. להוציא סינגל מכמוך, זה לא דבר שהוא פשוט. צריך הרבה עבודה, זה להיכנס לאולפנים, ונגנים, ומאסטרינג, והדפסה, ודפוס, ולינקטונים, וגרפיקה. זה כל שיר שיוצא זה סיפור בפני עצמו. ועבודה קשה, אבל בסופו של דבר מבחן התוצאה, כשאתה אוהב את זה, אז זה גורם לך לסיפוק. ואני שמח, אני מאוד מאוד אוהב את התוצאה, ואני מאוד מתרגש מהשיר הזה. וזה כיף גם, אתה יודע מה, שזה שיר שלא אני כתבתי והלחנתי לשם שינוי, זה כיף לי גם לשיר משהו שמישהו אחר כתב. אוקיי, מתי אמור לצאת האלבום החדש? אז זהו, בימים אלה אני ממש כבר חותם ונועל אותו. אני יכול לספר לך שבאלבום הזה יש שיתופי פעולה גם עם משה פרץ, גם עם יוסי בן דוד, גם עם מעבדים כמו אבי גוטמן, תמיר צור, נדב אזולין שהזכרתי, אלי קשת. בהחלט יהיה אלבום מאוד מאוד מעניין. יפה יפה, ויש לו כבר צפי ליציאה? אני מאמין שלקראת מאי, בעזרת השם, מאי-יוני, האלבום כבר יהיה בחנויות. אז כולנו תקווה כבר ומחכים לאלבום. ספר לנו קצת איפה ניתן לראות אותך מופיע. אז ככה, כולם מוזמנים להגיע להופעות. א', אפשר להתעדכן תמיד בדפי הפייסבוק וגם באתר הרשמי. ומי שמעתי לנו כרגע ובאמת רוצה להגיע להופעות מוזמן במוצאי שבת הקרוב. אני מופיע בעינרי ברחובות. ביום שני, ערב המימונה, מופיע במועדון הבאבלס. ביום חמישי הולכת להיות השקה גדולה ומתוקשרת בהזדמנות הזאת. אני רוצה להזמין את זה וגם את המאזינים. ביום חמישי בשבוע הבא תהיה השקה גדולה ומתוקשרת לשיר הזה, לתנו לה, שבו יהיו מיטב האומנים בארץ, וזה יערך בפקווינס ברחובות, שזה מועדון ממש גדול ומפואר בן צפר ענק, שם בכלל הולכת להיות חגיגה.
ולכל מי שגר בדרום ומאזין לנו ורוצה גם להגיע, אז במוצאי שבת הבא, 30 לחודש, תארך עוד השקה גדולה במועדון הסגויה בתל אביב, ויש ברוך השם המון הופעות עתידיות קדימה. אתם מוזמנים להיכנס לדפי הפייסבוק, אנחנו מעדכנים מדי חודש, מדי שבוע, כל מה שקורה, גם על שירים חדשים, גם על שיתופי פעולה, גם על הופעות. בסדר, אתם מוזמנים להיכנס לדף הרשמי, לחוץ לייק, להצטרף, תקבלו את כל העדכונים. אופיר, מה אתה מאחל לעצמך? מה אני מאחל? אני חושב מה שכל אחד מאחל לעצמו. קודם כל שנהיה בריאים, שיהיה לנו טוב על הלב, שנשמח, שנעשה מוזיקה טובה, שנתרגש ממנה, שהקהל ימשיך להגיע ולפרגן. ובהזדמנות הזאת באמת אני רוצה להגיד תודה לכל הקהל המדהים, שאני מרגיש את הפרגון ואת האהבה שלהם ביום יום. אז אני באמת רוצה להגיד להם כולם תודה רבה וחג שמח, ושזה לא דבר מובן מאליו שאתם מגיעים ומצביעים ברגליים, ואם זה בהופעות באילת, אם זה בהפלגות, אם זה במועדונים, וזה רק מוכיח לנו, מי כמוך יודע ערן, שמוזיקה המזרחית היא מחלחלת, ואנחנו, הקהל פשוט אוהב אותה, זה הניצחון הכי גדול שלנו. זה נכון. ולסיום, אם תוכל לומר, גם אני הזמר אופיר כהן מאזין לדי.ג'יי ערן אזולאי, רדיו מזרחית אורגינל. ברור שאני מאזין. אז גם אני, אופיר כהן, כאן איתכם, מאזין כל יום לדי.ג'יי ערן אזולאי, איתכם, שלכם תמיד. אופיר, המון תודה. ואגב, יש לך פה דש, אני רואה כאן דש במערכת הדשים מכפיר לוי. כפיר הגדול. כן. צאן הגדול. כן. זהו. חם לכולם, ותודה רבה לכולכם, ואוהב אתכם, שיהיה לכם חג שמח, ותמשיכו לעשות את מה שאתם יודעים הכי טוב שאתם יודעים, כמו שאתם יודעים, וזהו, יאללה, שיהיה בשורות טובות. אופיר, אנחנו נשמע עכשיו את הסינגל בכל הכוח, ולאחר מכן תנו לה, ונאחל לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך להצליח. תודה רבה, תודה לכם. אוהבים אותך. אוהב אתכם, דש, חג שמח. חג שמח, להתראות. ביי.